יש שאלה שאני צריך לשאול את עצמי לעתים קרובות כשר החוץ, והשאלה היא איך אני רוצה שמדינת ישראל תיראה בעולם? איך אני רוצה שהיא תיראה בידי הקהילה הבינלאומית, בידי מדינות אחרות? ועכשיו יש לי תשובה. אני רוצה שהיא תיראה כמוכם. אני רוצה שאתם, 210 אנשי הצוות של בית החולים כוכב מאיר, תהיו הדבר שעליו העולם חושב כשהוא חושב על ישראל. בחיים הקודמים שלי נהגתי לשאול אנשים מה ישראלי בעיניך. והם אמרו לא מעט דברים. הם אמרו אומץ, והם אמרו התלהבות, והם אמרו יכולת אלתור, והם אמרו נדיבות ולב גדול ואהבת חינם. וכל הדברים האלה היו נכונים, וכל הדברים האלה היו מרוכזים בקפסולה אחת לא גדולה, בעיר מוסטיצקה באוקראינה, בכמה אוהלים ובכמה מבנים שעליהם התנוסס דגל ישראל במשך 6 שבועות. זה אולי לא נראה ככה מבחוץ, אבל זה היה הסטנדרט המתקדם ביותר בעולם של בית חולים שדה, בית חולים דיגיטלי מלא עם יכולות טלרפואה מתקדמות, עם היכולת לרדת למקלט בזמן הזקה ולהמשיך בטיפול. אתם יודעים את זה טוב ממני. ישראל הייתה ונשארה המדינה היחידה בעולם ששלחה בית חולים שלם לתוך אוקראינה. המלחמה לא תמה, והמשימה לא תמה, ובעוד שבועיים תגיען המשלחת רפואית מלביב כדי לקבל הדרכה ואימונים לרפואה בשעת חירום. כשנפרדנו מכם בשדה התעופה, נתתי חיבוק חזק לקרן, מנהלת המשלחת, שהיא כמעט משפחה שלי. היא הדודה האהובה. היא הדודה האהובה של ארוסתו של הבן שלי, הם מתחתנים בספטמבר. ואמרתי לעצמי, אם יקרה לה משהו באוקראינה, אני לעולם לא אסלח לעצמי, ואני גם לא הוזמן לחתונה. ובסוף קראו לקרן ולכם לא מעט דברים באוקראינה, אבל כולם היו דברים טובים. למעלה מ-6,000 פליטים טופלו בבית החולים כוכב מאיר ב6 השבועות האלה. 750 מתוכם היו ילדים, אפילו ביצעו ניתוח קיסרי אחד בתנאי שדה. ו-6,000 המטופלים האלה הם עדים חיים לעובדה שאנחנו כמדינה לא עמדנו מנגד. לעובדה שיחסים בין מדינות לא מבוססים רק על אינטרסים, אלא גם על ערכים, ואלה הערכים שלנו. ערבות הדדית ועזרה לזולת, ולהיות אנשים שאכפת להם. בחודשיים האחרונים לא היה שר חוץ שפגשתי, לא היה מנהיג מדינה שפגשתי, לא היה עיתונאי זר שפגשתי, ושדיברתי איתו, ושהוא לא הזכיר את בית החולים שלכם. שלא אמר לנו שהוא מלא הערכה ולפעמים הכרת תודה על מה שעשיתם. להיות אדם טוב זה מבחן מתמיד. הוא לא קורה בבית מול הטלוויזיה, הוא קורה בבוץ ובחורף ובזמן מלחמה. ב6 השבועות שלכם באוקראינה אתם הצגתם כל מה שיפה במדינת ישראל. אני רוצה להודות לסיום לכל השותפים שעשו במלאכה, לראש הממשלה נפתלי בנט ששלח, יש ישיבת ממשלה ליום ירושלים, אנחנו התפלחנו בשביל לבוא לפגוש אתכם, ביקש לשלוח את ברכתו החמה, לחברי ושותפי, שר הבריאות, ניצן הורוביץ, שבאמת הוא ומשרדו בגויסות מלאה מהרגע הראשון, שר התיירות, בית החולים שיבא, לעומד בראשו, פרופסור איציק קרייס, לקופות החולים בישראל, אלין שוסטרמן, חברתי, דין, תודה רבה, שהיא עומדת, אתם לא מכירים את זה, אבל אולי או חלק מכם, עומד בראש קרן שוסטרמן, שאחראית לשורה ארוכה במיוחד של פרויקטים חברתיים בישראל, לארגון הג'וינט, לאנשי משרד החוץ, בראשם המנכ״ל אלון אושפיז, לאיש שתפר את כל הקצוות, דני וסלי, ובעיקר לכם, בעיקר לכם, אנשי המשלחות ובני המשפחות שלהם, שדאגו, הפכתם את כולנו לאנשים טובים יותר. תודה רבה.